היי, כאן. ברוכים הבאים לווגה נכסים, חברה עוסקת ביזמות, רכישה והשבחה של נכסים מניבים. קפה. תודה. לווגה נכסים חברות קשורות המעניקות מעטפת מלאה לענף הבנייה. וינצ'י הנדסה בע"מ, חברת בנייה אחראית על בניית פרויקטים התואמים לתקנים בינלאומיים. וינצ'י הנדסה מובילה את התיאום, התכנון והבנייה של פרויקטים שונים, תוך שמירה על איכות חומרי בנייה וגמר, עמידה בלוחות זמנים, שמירה על מסגרת תקציב, וללא התפשרות על הבטיחות. מרום שירותי מינוף, חברת כוח אדם לגיוס והעסקת מנופאים מהטובים והמקצועיים ביותר בתחום, ומציאת מקומות עבודה בעבורם בתנאי העסקה משתלמים. גיוס עובדים איכותיים בעבור קהל לקוחותינו, מציאת מקומות עבודה בעבור דורשי עבודה. בניית פרויקטים בחו"ל, וגה נכסים אחראית על בניית מרכזים מסחריים ופרויקטים נוספים, החל מהתכנון האדריכלי ועד לשלב הסופי. בווגה נכסים משלבים בין ביזנס לפלז'ר. הכירו את חברת הגלישה סרף סטיישן תל אביב ואת חברת הטיולים סרף סטיישן טראבל, המתמחה בטיולי גלישה VIP ביעדי הגלישה הטובים בעולם. ולאלו שגולשים מחוץ למים, סרף סטיישן היא היבואן הבלעדי בישראל של הסרף סקייט הטוב בעולם. לווגה נכסים מוניטין רב שנים, ניסיון במאות פרויקטים וגם כלכלי איתן. וגה נכסים, יזמות, פורצת דרך.